כבר קיבלתי מסרים שנשלחו אליי ממנדלבליט, והוא שלח אנשים לכתוב בכל מיני דברים. תקשיב לי, האזנת סתר לאפי נווה זו הייתה האזנת סתר? לא. אז האפי נווה זה משהו אחר שהוא קצת? אפשר היה להכשיר את זה? גם את זה אפשר היה להכשיר. א', אני מס... הלוואי וכל הסיפורים תרשה לי. אביעד, תרשה לי, בבקשה, כי זה נושא מאוד חשוב. כן, זו דרמה וזו פצצה, והייתי מצפה מכל הקולגות שיתפלו בסוגיה הזאת. אז אמרתי, הלוואי... אז אני אומרת לך, ידידי היקר, ככה, לא כל השיחות, השיחה הזאת. השיחה הזאת שבה הפצר, מנדלבליט, אומר לאשכנזי, אני אסגור לך את העניין. אני עוברת על החוק אולי שאני אומרת את זה, אני אסגור לך את העניין, בקולו. אני אדאג שהסגנית שלי תסגור את זה, אני אקבע לה, אני אדאג שמומי למברג, ששוקי למברגר יהיה ויתה את הכף לטובתנו. ואשכנזי אומר לו, המפכ"ל איתנו והוא דואג לנו והוא הבטיח שהוא דואג לנו. כל זה בשיחה הזאת. עכשיו אני אומר לך משהו. יש סעיף 8ג' בחוק האזנות הסתר שאפשר לעשות מיד לשימוש בשיחה הזאת. מיד, שימוש. כל דבר שהוא עושה במתקן משטרתי וצבאי מותר להאזנה ומותר להקשבה. מה זה הדבר הזה? עכשיו נגיד... הלוואי ומחר תתפרסם השיחה, אני איתך. הלוואי ומחר תתפרסם השיחה, הלוואי. דיברתם בש... דיברנו על העתירות, אבל זה משהו על זה. דיברתם בשבח העליון. דיברת בצדק, והעליון יש לו פסיקות שמאפשרות להגשת לשיחה הזאת. הלוואי, הלוואי, ומחר בבוקר יאפשרו לזה. אני חושב אבל שזה...